צבי חזקלי, פרשן נערבים, אדם מספר לנו שמותם של אסירים, אפילו מעינויים, נעשית כמעט באופן שגרתי ברשות הפלסטינית. ממש ככה, אודי, רק בשבועיים האחרונים, אתה יודע שמאחורי כל המלחמה בטרור הזו, יש חיסולים של משטאפים, וכאלו גם ששיתפו פעולה עם ישראל, או שלא באו טוב לחמאס. רק השבוע, בבתי הכלא של החמאס, נהרגו שני פעילים שנעצרו, עבדאל סופי וזיאד אלוח, אחד פעיל פוליטי, אחד שנחשד בעבירות פשוטות של עבירות תנועה וסמים, עונו ונהרגו. זה כבר בחור משכם שהודה בפני אנשי גובה העריות שהוא קיבל 500 שקלים מאיש שבק ופקט סיגריות והסגיר פעילים בגובה העריות, והוא זכה לקבורה בטרקטור, להשפלה, להוצאה להורג לעיני רוב תושבי שכם שבאו וראו את הדבר הזה, וככה כתבו עליו, זה סופו של כלב משטאפ. בואו נראה מה קורה בתמונה שמאחורי הקלעים, בבתי הכלא של החמאס ובחיסולים. 180 גזרי דין מוות יש בעזה נגד אנשים שהושמו בשיתוף פעולה עם ישראל, או בעבירות שחמאס מגדיר עבירות שראויות לגזר דין מוות. 33 בוצעו. 71 אסירים מתו בבתי הכלא של החמאס מאז שעלה החמאס, ובמשך עשור זה המון. הרשות הפלסטינית, 70% מהאסירים הפוליטיים שמתנגדים לרשות הפלסטינית, הודו שהם סבלו מעינויים. מה זה אומר? שבעצם החברה הפלסטינית חוזרת למצב שלפני האינטיפאדה השנייה, האינטיפאדה הראשונה, מוציאים להורג משטאפים, לחץ גדול, והכסף הוא מאוד זול. עם 500 שקלים ופקט סיגרות אפשר להפעיל מישהו, סימן שאפשר כבר לעשות את זה, ולכן אנחנו רואים את הקבורה הזו. השפלה נוראית, לזרוק אותו במזבלה, לשרוף את ביתו, לאיים על המשפחה שלו שכרגע גולה משכם, וכל זה בגלל שהוא שיתף פעולה, זה אומר שהלחץ בחברה הפלסטינית גובר. בוא נראה את התגובות משכם על מה שקרה שם בקבורה הזו של הטרקטור של משתף הפעולה. הנה. ישמעו תירפת הזה الخنزير الجاسوس اللي باع شرفه وشرف الامه شرف فلسطين بكروز دخان 500 شيكل. شو المقابل اللي اخذه من الاحتلال؟ لا مش قصور ولا فلل، تم تطبيق الحكم الثوري فيه عند مزبله، وهذا هو المكان الطبيعي لكل خائن وجاسوس وعميل. צריך לומר שגם כאלה שמואשמים בשיתוף פעולה, זה לא אומר שבאמת שיתפו פעולה. נכון. זה שהם הודו, זה יכול להיות כתוצאה מעינויים, כתוצאה מלחץ אחר. נכון. במיוחד בעזה, אם היית בקשר, אם אתה שלחת מייל, אם אפילו רק אמרו עליך, זה מספיק. אגב, בעזה לא חייב להיות משתף פעולה כדי לסגות בגזר דין מוות. מספיק שאתה טוען נגד שלטון חמאס, לדוגמה, הרבה פעילים פוליטיים מהזרם הסלפי אמרו, רגע, איך יכול להיות שחמאס הסוני משתף פעולה עם האיראנים? זה גרם לגזר דין מוות בכלא החמאסי, ולגל ברשתות החברות שאומרים, איך יכול להיות שהחמאס בגלל דעה הורג אנשים? שים לב. תנזים חמאס יגתל שייח מוחמד סופי תראבין, לאנהם תקד על עקיתם ותחלפם מע קטלת המוסלמים של עיראק וסוריה ולבנן. הזה קסת חמאס. קטל המוחדים והמוסלמים والمشاركة في قتلهم مع الصفويين وتقديمهم على انها مكافحه للارهاب تري بيقولوا انهم مسوين اذا كم يقولين ككوخ بيدهم وגם كيش لاحظ نכון تري بيودا وشمرون יש את הרשות הפלסטינית של אבו מאזן מה היא עושה בנושא? זה לא נורא כמו חמאס, קודם כל צריך לומר. אין גזרי דין מוות. היו בתקופתו של ערפאת גזרי דין מוות במוקטעה למשטאפים. בתקופתו של אבו מאזן אין, אבל מה כן יש? יש את הרחוב. ברחוב עושים את זה. אבו מאזן מעלים עין ממה שהרחוב עושה, כי גובה העריות שולטים בשכם, וגם בג'נין, אז מזה הוא מתעלם. מה שכן יש ברשות הפלסטינית זה עינויים עד מוות, כמו שראית שניזר בנת מחברון. גם ברשות הפלסטינית, מי שמתנגד לאבו מאזן, נכנס מיד לכלא וסובל מעינויים. ואתה יודע מה, אודי? השאלה הכי גדולה היא, חמאס ורשות פלסטינית מסתירים מכל ארגוני הזכויות הבינלאומיים, מה באמת קורה בבתי הכלא שלהם, וזה מה ששואלים היום. תראו, אתם, חמאס ורשות, מה יש בכלא שלכם, הנה. אהל הליחה לעפינה, פתחו שג'ונן סריה. היא אל-אכתר פי אל-עלם. נעם. כל יום ימות מוסן, تموت امرأة يموت طفل لماذا كل من يرفع صوته في وجههم مباشرة يزجون به بالسجن ثم يخرج ميتا نعم انها السجون الحمساوية الاخطر في العالم צריך להזכיר השבוע מתח של רקטות בגלל מותו של שובט רעב אחד אשר זה חלק מהשגרה בתוך הרשות הפלסטינית רק שמאחורי כל חיסול יש גם כמה חיסולים פנימיים צבי חזקאלי תודה רבה תודה